13 ליוני 2023, אנחנו בג'וג'קרטה, או יוג'קרטה כשקוראים להם, מלון מליה. מלון שירד מגדולתו, אבל הוא בסדר, ממוקם טוב. יוג'קרטה היא העיר השנייה החשובה ביותר באי ג'אווה, יחסית מודרנית, יפה. מושגים ג'וואים, בגלל יותר מודרנית. מבעבעת פעילות, מה שנקרא. יוצאים בדרכנו למקדש בור הבדור, שם נצטרך להוריד נעליים, להישאר בגרביים ולקבל כפכפים משלהם. אני מקווה שכניסה לא תיאסר עלינו. פרופסור הרצל. והרצל היה פרופסור שהגיע מריגה, כל העיתונים היו מלאים בהגעה שלו, הוא היה סקולר בברית המועצות, מאוד ידוע, אדם שהבין הרבה את הארכיאולוגיה במקרא והיסטוריה. ג'וג'קרטה. הוא פעם אמר לנו, תסתכלו על שמות, שמות של רחובות, שמות בכלל לא מסתכל על שלטים. בהתחלה לא הבנתי עד שהתחלתי לעבוד, כי השלטים והרחובות מנתנים איתנו המון. אם הייתם הולכים עד היום, אבל עדיין לפני 40 שנה, הייתם הולכים ברחובות ברמת גן, והסתכלים על שמות הרחובות, ועוברים ברגל לגבעתיים, הייתם מרגישים הבדל בשמות של אנחנו ממש בכניסה לבור הבדור. יש אלמנט רציני מאוד של חינוך. מביאים פה בתי ספר, האתר עצמו, שאנחנו ממש לפני הכניסה אליו, נפתח בשעה 6 בבוקר. האוטובוס שלנו. יום עמוס לפנינו בבור הבדור. הן עשויות מאור. יש לה בובאי בוריאן כולה. יש להם 300... שנייה. חבר'ה, יש להם... שנייה. יש להם, אתם רואים, יש להם כאלה עשויים מלבנן, לכל בובאי, דלנג, יש כ-300 בובות, אבל במקור זה מאור. זה מגיע המסיכות, החיפוי של מה שנקרא וויאנג טופנק. והאמונה הייתה שג'אווה צף על פני הים, ומי שמקבע אותה, זה תידר, זה המסמר הזה, מקבע אותה לקרקע. כשהבנה השמינית, השושלת של תחן סלמה, מה שדיברנו קודם על ה... מימד החינוכי מביאים פה לבור הבדור תלמידי בתי ספר באלפים שלהם. יש לזה כנראה חשיבות היסטורית וחינוכית רבה מאוד. גם אם לפי הלבוש של הילדים אני רואה שהם כולם כנראה מוסלמים, אבל במסגרת המולטי-קולטורליזם שלהם הדבר הזה כנראה מאוד מאוד חשוב. One hour on the temple. אנחנו נהיה באתר של שטח, אנחנו נהיה שעה במקדש עצמו, מכמה סיבות. א', כי זה מעייף, ב', כי חם, לא, אני מסביר את הסיבות. אחד זה מעייף, שתיים כי חם, ושלוש כי... And when we are on the temple, we're not allowed to spread out. We have to get up and down together. About 55 minutes, we have to go down. Because another group, they will waiting after everybody go down. And then when we are at the temple, you know, a lot to climb the stupa, to climb on the balustrade, to touching, to scratching the relief, to sit on the stupa. Yeah, I'm sorry about it. Yeah. Oh, yeah. So, I repeat. Our guide explained everything to us. Oh, you got it? Everything. All right, so don't need to explain more? Okay, now we are here. We are here, this is the way up to the temple, about 300 meters to the temple.
and 150 steps to the top. Yeah. And then 1,000 years ago, it was Buddhist monastery there. The Buddhist monk, they stay there, but now they move to Mendo Temple. אתה רואה מרחוק את הסטופה הגדולה? אני אתן להסביר יותר מפורט בהמשך. אם היו שואלים אותי, ואני אגיד לכם סוד, לא שאלו אותי, אני הייתי אומר שלא יהיה פה שום עץ. בור הבדור נבנה בין 750 ל-815 בערך, וננטש, ואחר כך היו סדרה שלמה של אירועים כמו רעידות אדמה, אפילו פיגועים של טרוריסטים, אפילו שקיעה. אנחנו ב-13 ליוני. הקמפוס הענק של בור הבדור שמור בצורה בלתי רגילה. למעשה האתר היה סגור כמעט 4 שנים, ואנחנו בשלב של כמה חודשי ניסוי כדי להחליט אם הם ימשיכו. התמזל מזלנו שהצלחנו להתקבל. המקום התגלה מחדש על ארכיאולוג אנגלי ב-1915. רק עבור כ-100 שנה החל תהליך של שיקום, שחזור, ועד שלב מסוים אפילו הסטופות הקטנות והגדולות פורקו והורכבו מחדש. יש כ-5,000 בודות קטנות, רובן שבורות כתוצאה מהאסונות שהאתר הזה עבר. אם לא אמרת, אז הבור הבודור הוא מקדש בודיסטי. משמעות השם היא די נתונה במחלוקת. הפרשנות הכי שכיחה היא זה עמין זר של בודה שעל הגבעה. אבל ישנם פרשנויות אחרות. זה כל כך משנה. בודה, ברור שבודה הוא חלק מהשם שלו בווריאציות שונות של ניבים אינדונזיים באותה תקופה. Shailendra Buddhism. First level until level 6, the Hindu art with old Javanese architecture. This is swastika. Swastika, the symbol Hindu, symbol peace, but different direction, different meaning. Okay, first level until 6th level, they have relief. Totally the carving, there are 3 kilometers length. This is the longest carving on the wall. Some narrative, some decorative. This is like textbook, this is like great open book, like a Buddhist Bible. Because they cannot understand how to read, how to write in Pali. So they learn by the picture. Pali has a part to shot. And she did go straight ahead of the moon. This is good. It's a part of the grave. Yes, the part to shot. To was the Pali. So the upper part, this is Buddhist art, but make India, Indonesia architecture. Because every stupa have Buddha statue inside. That we never find in architecture. רואים את המקדש הגדול של הבור הבודור ברקע, אנחנו נטפס עליו למעלה עוד מעט עד כמה שדבר זה יתאפשר. אנחנו מצוידים בסוג של כפכפים אשר לא ישייפו את הרצפה. הנעליים שלנו נמסרו לנו בשקית וקיבלנו כפכפים עשויים מקש או מסוף. מזמן לא רואים מדרגות. זה העלייה הראשונה למקדש הבור הבודור. אנחנו לפני עלייה יותר גדולה. יש פה כ-15,000 בזו רלייפים, תבליטים. חלקם נגנבו ושוחזרו. יש אפילו תבליטים סקסיים שהם חלק ממעגל החיים.
מעל 5,000 בודות שגם הם שוחזרו. הודבקו. Okay, we go here, please. Hello. אנחנו נטפס עד למעלה. לכאן מה שאתה אומר, בפוטו פוטו לוס, לכאן. כמובן, אי אפשר להספיק את ה... אלפים של תבליט הקיר, אני אנסה לעשות מין סרטון רץ כזה. מאוד מזכיר את האנקור ואט. התנאי שאנקור ואט, הוא ארכיטקט של האנקור ואט. והצוות שלו זה חבר'ה שעבדו כאן. מה שאנחנו נראה את הסיפור עם הג'קטס, חייו של הבודה. אוקיי, now we are in the second part. He's controlling desire. Fighting desire. The bottom part desire. Okay, and here, there are four stories. The story of Buddha. We start from this panel and will be finished here. Before Buddha born, until Buddha, he teach the doctrine for the first time in Benares. But if I explain you one tradition of Buddha, become a king, become a religious teacher, become merchant, to help and to protect the people who need him. This is like here, one of the incarnation of Buddha, become king. יש פה תבליטי סקס מלאים, משגרים מפה להודעה חדשה. And the queen feel very sad, and the queen always worry that someone will get and kill the king to take over the kingdom. מה שקורה שהאימא, מאיה, מגיעה לגיל 50 והיא עדיין לא הרתה, היא מאוד עצובה שלא יהיה לבן, וגם הבן עצוב שמישהו אחר ייקח את המלכות, שלא יהיה ליורש שלו. למשל, חלילה שלו... היא עומדת לבית הקשור, אבל היא נוסעת לבית לחם כדי לבקר את אלישבע, בעל דודה, שהוא מת אמו של יוחנן יוביל, ואז נולד ישו בנדר. גם כאן, בודה נולד בקנין יוביל. איזה קטע, הוא אומר משהו, אז היא לוחשת לו, חכה, חכה, ילכו כולם, אני ארתי לך כזה סקנדל. נמצא כמעט למעלה, כמעט למעלה בסטופה העליונה של הבורה בודור. רוב הסטופות הקטנות, ויש אלפים כאלה, נפגעו במשך השנים ברעידות אדמה. מה שאנחנו רואים פה, אלה של מקוריות כמובן שהם שוחזרו. כמעט לא נפגעו, ויש חלק שבעצם נבנו מחדש, לקחו את הדגמים ובנו את הפעמוניות האלה מחדש. מקום מלא מלא בתיירים, כך שקשה למצוא, קשה ממש למצוא פינה שקטה ותמונה נקייה. אי אפשר למצוא למה, זה בלתי אפשרי. בלתי אפשרי.
קצת ספיקה על ג'וג'ה קרדן. כן. ציפור הכי מהירה. אבן הבנייה היא כולה אבן וולקנית, שבאופן טבעי עשויה להיות חומצית, וריאקציות עם הגשם ועם המים גורמות לבליה מתמדת. זה קרב כמעט אבוד, זה מה שקורה פה כרגע, כי כשמתקרבים לראות את פסלי הבודה, רואים גם את הקורוזיה כתוצאה מהריאקציה החומצית, וגם כנראה העלייה של מי תהום ומליחויות שמפוררות ברמה של מולקולה את האבן, ואם לא תהיה תחזוקה דחופה פה, הבור הבודור, גורלו נחרץ. כדי להבין את מימדי המבנה הזה, אני הולך רק אחד מן הצלעות שלו. בעצם המקדח, כשמסתכלים בצילומי הליקופטר, הוא סוג של מנדלה קונצנטרית, כשבאמצע שבעה מעגלים עם סטופות קטנות, מרכז הסטופה הענקית. Wish to your friend to come. תרימה קסי. תרימה קסי בגילי. Thank you very much. Thank you very much. Okay. בור הבודור נגמר, עכשיו אנחנו בהליכה לכיוון היציאה, אבל אלה הבודות שהראשים שלהם נקטעו, נשברו, נזדקו, וזה רק חלק, יש המון. של קטעים מהקמפוס הזה שעדיין לא שוחזר לחלוטין. תרימה קסי, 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 פרמיסי, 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 אוקיי, אוקיי, איני, פרמיסי, מסכה, הטי, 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 ויין, ויין, תרימה קסי, וציפ, פס, בנונן, בנונן, מאף, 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 סורי, מאף, סורי. זה כנראה חלק מהתהליך של התסיסה, של התהליך של הסויה. חיי כפר במלוא מובן המלא של המילה.